מה המצב חברים וורגאט מתן? היום אנחנו הולכים לשחק במשחק שהוא די לא לאנשים עם לב חלש, אבל אני לא יודע למה אני משחק בזה. קוראים לזה סוניק דוט אקסי. Hill Act 1. Shall I want to go? זה מלחיץ בטירוף. אוי. הנה, סוניק אמור להופיע כמה לשוב. לא, ואז יהיה משהו... אוי, או מזיקה עשרה. מה יהיה? וואלה, דודות. מה עם סוניק? מה עכשיו? אוי, איזה צמרמורת. אוקיי, זה כל מאוד מהר. אך, איה, איה. מה כל כך מלא ג'אפסקר? Hello, do you want to play with me? Yes, no. יש צמרמורת, פאק. I didn't see you, okay, I didn't see you, קדימה. לא, עכשיו בוא נצא עם רמח הרד. וואו. השקיעו במשחק הזה יותר מדי זמן. אני נשבע לכם, הלב שלי פועם ממש חזק. כאילו אני מחר. יכול לרוץ קצת יותר מהר, נסיים מחר אז יותר מהר. יש בא לכם איזה צמרמורת. You're too slow, want to try again? Yes, why? משהו. עכשיו אני לא יודע איך קוראים לו, כי בפעם האחרונה ששיחקתי ב... כשראיתי סוניק זה עושה מלא זמן. כן, טראן. אה, קוראים נקלס, כן, סרטי. רוץ, רוץ. יותר מהר, בבקשה.
You want to play with me? Found you. Eric, come on, Mr. McCoffer. Oh, start the game. Start it. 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 אלא המשחק עם הכי הרבה אקשן שראיתי אי פעם. אה, לא שקראתי. So many souls to play with, so little time. Would you agree? Yes. No? No. עכשיו אני דוקטור אג, כך קוראים לו? מיסטר אג? מיסטר פלס? אני כזה חרד! למה רק שאתה יכול להתגנגל? אנסו לך לקפוץ. אי אפשר לקפוץ איתו. Stupid gravity. דוקטור אר. לא, לא דוקטור אג. דוקטור רג. רגע, רגע. משהו. אוקיי, חשבתי שהמשחק הזה אמור להיות יותר מפחיד. צמרמורת הוא עושה בלי לחשוב פעם, כאילו, כל הג'אמפסקייר אמור להיות יותר. Sonic, where are you, little patch? Do you want to play a game? I am God. פאק, יש צמרמורת בכל הגב. הוא מסתכל ישר לתוך הנשמה שלי. עכשיו אתה נראה. עכשיו אתה לא. מה זה? מה זה? אפשר לצאת מחר עד עכשיו?
Todo. אני אעשה כאילו אני מבין כדי שתחשבו שאני חכם. עכשיו הכל מובן כאן. I am God. אופן לא משימות. סוניק, זה משימה. אצילו. טוב, אני מסיים כאן את ההקלטה. טוב, מקווה שנהנתם, כי לי בהחלט לא היה כיף. אני אולי אמשיך עם עוד משחקים של EXE. נתן לא נראה לי. טוב, אני לא שגם היה כיף. אבל אני די מוצבן מזה שלא היה עוד ג'אמפ כיף. טוב, עדיין תעשו סאבסקרייב, לייק, קומנט, שייר. ועוד קומנט. אם בא לכם, אם בא לכם זה לפני, כמו שעכשיו אמרתי. טוב, ונתראה בפרק הבא, ביי.